אבי, תקשיב. הערב הזה זה הערב הכי חשוב שלך. מה יישב עליך? הרבה דברים, ליאו. אז בוא נגיד לך את זה חד וחלק. הכל מתנקז לערב הזה. זה הערב שחיכית לו. אם הערב הזה יהיה מוצלח, יהיו לך עוד הרבה ערבים כאלו. ואם לא, אז תחזור לעבודה הישנה שלך. הפלאפלה של אבא שלי. זו עבודה מסריחה. אז מה, אתה יודע כמה עבודות מסריחות אני עברתי עד שהגעתי למקום שאני נמצא בו? אבי, תקשיב טוב, הרבה אנשים מאמינים בך. הרבה אנשים אומרים שיש לך כריזמה ויש לך קול יפה. ואתה הבטחת להם, אני אהיה מלך, אני אהיה גדול, הכי גדול בארץ, בעולם. אתם עוד תזכרו מי הכין לכם פלאפל בשכונה ותתגאו. אז מה אתה רוצה שהם ישמעו? ילד שלחוץ מכל מיני שטויות שיש לו בראש? או את הזמר שהבטחת להם? את הזמר. אז יופי, מעולה. אז עכשיו בוא תיכנס איתי בקיור ותראה לכולם איזה זמר גדול אתה הולך להיות. כמו פריד אל-אטרש. יפה מאוד. כמו זוהר ארגוב. מעולה. כמוך. היית מת. ואללה, חבר'ה, תנו לי בראש, יאללה. 1, 2, go!